את עורכת דין למיטב זיכרוני. זיכרון שלך לא מטעה אותך. כן, שמעת על ההחלטה של בית המשפט העליון שמילת נשים היא עילה לפליטות? שמעתי. אני אגיד את זה להציע, צופים אולי הם לא מבינים. זה אומר שנשים שנמצאות, שמגיעות או יגיעו ממדינות שעושים בהם מילת נשים, מדובר על מיליוני נשים, לפי בית המשפט של העליון של ישראל, שאולי זה מטורף כמובן, יכולות לקבל להגיע לישראל. אז זו החלטה אחת בשורה של החלטות מעט קיצוניות, אם נגיע דינים לרגע. קיצוניות, תפסיקו, קיצוניות, איסבק. יש לנו בית משפט עליון קיצוני. את האמת כן, יש לנו בית משפט עליון קיצוני, ואם לומר את האמת, זה חושף אותנו לסכנה של הגירה מטורפת לתוך ישראל. לשם כך הזמנו את יונתן, צודק, את יונתן יעקובוביץ', מנהל הפעילות במרכז המדיניות, הגירה ישראלית, ערב טוב. ערב טוב. הקצה, או שבאמת בית המשפט העליון, אני אגיד את זה בצורה פשוטה, כי אני אדם עדין, ממשיך להשתגע, פשוט יורד מהפסים. מדובר בפסק דין מאוד מאוד קיצוני. הוא אפילו יותר מרחיק לכת ורדיקלי מאשר ההנחיות של נציבות האום לפליטים. המשמעות של פסק הדין הזה הוא באמת שכל מי שמגיע בגיל שהוא, כל מי שמגיע בגיל שהוא יכולה להיות חשופה למילה, ממדינה שבה נהוג במידה כזו או אחרת לבצע מילת נשים, היא פליטה וכל המשפחה של הפליטים. המשמעות היא קודם כל, שבוע שעבר הייתי פה, דיברתי על ההתפתחויות החיוביות בסודן. כל מי שפה מסודן ויש לו משפחה וילדים, כולם פליטים. אריתריאה, אם אנחנו רוצים להרחיק לאריתריאה, אם מחר יבטלו את הגיוס הכפוי, כולם פליטים, כל המשפחות פליטים, מדובר בעשרות אלפי מסתננים שכבר פה, וכמובן, מדובר במאות מיליוני בני אדם פוטנציאליים שיכלו להגיע לישראל כתיירים ולטעון אנחנו פליטים. במצרים, זו המדינה שיש בה את אחוז מילת אנשים מהגבוהות בעולם, יש שם כ-70 מיליון בני אדם, שעל פי הקריטריונים שבית המשפט העליון קבע, זכאים לפליטות בישראל. מה עושים כדי לעצור את הטירוף הזה? קודם כל, אנחנו לחצנו והעלינו את הסוגיה הזאת, ואנחנו מאוד שמחים ששר הפנים הודיע שהוא יבקש דיון נוסף, וזה מאוד מאוד בהרכב מורחב, ואני מאוד מאוד מקווה שבית המשפט יבין שבאמת אי אפשר לקבל את פסק הדין הזה כפי שהוא, ואם לא, הכנסת תצטרך לחוקק חוק. מה, חוק שיקבע... נגד מילת נשים? לא נגד מילת נשים. אגב, בישראל אין חוק נגד מילת נשים. בישראל מילת נשים מותרת. אבל בישראל אין בכלל חוק שאוסר את זה. אבל הוא יצטרך לקבוע ולהגיד שפסק הדין הזה, כל מדינה ריבונית, בוודאי במזרח התיכון, בוודאי שגובלת במדינות כמו מצרים, שמגיעות תיירות באופן חוקי. אגב, לא צריך הסתננות. אפשר להגיע היום בוויזה לישראל ממצרים, היא נוחתת, מניגריה, מאתיופיה, כל משפחה שתגיע לפה, כל בחורה רווקה שתגיע. ישראל זה המקום היחיד שמקבל פליטים שעברו, פליטות שעברו מילה? לא, צריך להגיד שיש דרגות של מילות נשים, ויש מילת נשים שהיא באמת אכזרית, ויש מקרים קיצוניים שגם אני אסכים שצריך לתת הגנה. אבל גם הנחיות של נציבות האום וגם בעולם, הכלל הוא שאם רודפים, אם מישהי טוענת שהיא נרדפת, היא צריכה להוכיח למה היא לא יכולה לעבור לאזור אחר באותה מדינה. במקרה הזה מדובר בשני מסתננים מחוף השנהב, שטוענים שהסבתא, האימא של המסתננת, תכריח אותם לעשות מילה לבת שלהם, והם לא יכולים לעבור לשום אזור אחר בחוף השנהב, מדינת ענק פי 10 מישראל. כי כידוע לסבתא יש... כי הסבתא תרדוף אותם. תרדוף. והמשמעות של כך היא, ואגב, בחוף השנהב מילת נשים היא לא עד כדי כך נפוצה, יש מדינות הרבה יותר נפוצות. זאת אומרת שכל מי שמגיע ממדינה שנהוג בה במידה כזו או אחרת מילת נשים, היא פליטה, כי היא גם לא יכולה לעבור לאזור אחר. הפסק דין הזה הוא מופרך, והוא הרבה יותר מרחיק לכת מהנחיות נציבות האום לפליטים, או מה שנהוג בפסיקה המשווה שבית המשפט עצמו הביא. זאת אומרת, הפסק דין הזה עוד יצטטו, זאת אומרת, ארגונים רדיקליים באירופה עוד יצטטו את בית המשפט העליון שלנו. ומה קורה באמת באירופה? מבחינת, באירופה, במקרים קיצוניים, נגיד שתבוא ילדה ותגיד, ההורים שלי רוצים לבצע בי מילה, זאת טענה אחת. אבל שהורים יבואו ויגידו, אנחנו נגד מילה, אבל הסבתא תכריח אותנו לעשות מילה, ואנחנו לא יכולים להתנגד, ואנחנו לא יכולים לעבור, זה מנוגד להנחיות של נציבות האום לפליטים. באירופה לא יקבלו מעמד, אבל במדינת ישראל... שמע, אתה ישראלי, אני מנסה להבין, באמת, אולי תסביר לי. מה יש לשופטי בית המשפט האלה? הם לא רוצים שתהיה פה מדינה יהודית? מה הקטע? למה הם עושים דבר שהוא לא בנורמה בשום מקום בעולם? למה הם ממציאים הלכות שזה ברור שנועדו לחסל את מדינת ישראל כמדינה יהודית? אין תירוץ אחר. אין הסבר אחר לזה. אין לי הסבר לפסקי דין באופן כללי של בג"ץ. צריך לומר שבמקרים פרטניים עד היום בית המשפט היה יחסית שמרן. הפסק דין הזה הופך את כל הפסקי דין הקודמים בכל הסוגיות שהוא נוגע בהם, לא רק מילד נשים, גם מעבר פנימי ועוד, ב-180 מעלות,
ואם עד היום המדיניות הייתה יחסית שמרנית ביחס לעולם, אנחנו היום בקו הראשון הכי פרוגרסיבי של מדיניות הגירה בעולם. אז בואו נגיד לך פה מה זה מרגיש. זה מרגיש כאילו הם מבינים שאנחנו לקראת בחירות, יש להם הולך להיות להם שינוי בפתח, והם מנסים להעביר את כל ההחלטות הרדיקליות שלהם עד הבחירות. כמה שיותר. כמה שיותר מהר. רואים בחודש האחרון, לפני שהדברים משתנים להם והם לא יכולים להיות יותר אקטיביסטים. בחודש האחרון בית המשפט העליון החליט שהחוק שקובע שמאגר בסיעוד שנמצא פה בלי אשרה מעל 90 יום לא יכול לבקש להאריך, למרות שהחוק אומר עד 90 יום במפורש, בית המשפט קבע שזו המלצה. לא מזמן בית המשפט המחוזי נתן למאגרת פיליפינית רק בגלל שהיא פה כמה שנים, קבע שזו עילה מוניטרית ונתן לה להישאר. ועכשיו אנחנו רואים גם חובת שימוע לילדים. אנחנו רואים בחודשיים האחרונים, אנחנו במרכז רצים מפסק דין לפסק דין, מנסים לתת מענה. אתה יודע, בוא נעזוב שנייה את בית המשפט העליון, ואין מילה אחרת, השיגעון שאוחז בו, סודן. מפגש היסטורי בין ראש ממשלת ישראל לנשיא סודן. האם זה אומר, נדמה לי גם שנתניהו התייחס לפה, הוא היה פה אתמול בערוץ 20, בראיון לבועז גולן. נדמה לי שבשאלות בפייסבוק הוא אמר שיש מצב שינסו עכשיו לקדם גירוש של מסתננים מסודן לסודן, אחרי שלכאורה יש לנו יחסים איתם, כאלה ואחרים. מה אתם הולכים לעשות בעניין? אל תשכח. כולל דרפור, כמובן. קודם כל, באמת צריך להבהיר שכבר היום, כבר היום אחרי הפגישה, מבחינה חוקית, כל מי שלא הגיע, הגיש בקשת מקלט והוא מאזור, טוען שהוא מאזור דרפור, אפשר לעשות עליו לעבוד ולהעביר אותו למשמורת עד שהוא יעזוב את ישראל, ולא צריך לחכות לכלום. למה לא עושים את זה? תשאל לנתניהו, חבל, תשאל אותו. אתה לא שואל את שר הפנים? אנחנו כל הזמן שואלים ולא תמיד מקבלים תשובות. תראה, אפשר כבר היום. כן. אבל צריך להבין שלאור פסק הדין הזה של בית המשפט העליון, גם את זה כבר אי אפשר. תשמע, אני מסתובב הרבה בתל אביב, אני רוצה להגיד שנדמה לי שיש פחות מסתננים, או שזה רק נדמה לי. רק נדמה לך, בדיוק היום פרסמו בתאגיד שאחד שבדרום תל אביב... אחד מכל שמונה. שבעה מכל שמונה ילדים בדרום תל אביב הוא זר. זאת אומרת, אנחנו רואים מהפכה דמוגרפית, זה ממש לא, אי אפשר לומר שהבעיה נפתרה. יונתן יעקובוביץ', אתה מבאס אותנו, אבל מה לעשות, אנחנו רוצים לדעת את האמת. מנהל הפעילות במרכז למדיניות ההגירה הישראלית, תודה רבה לך. תודה רבה. פרסומות.